פרק כ"א. הדבר אשר היה אל ירמיהו מאת אדוני, בשלוח אליו המלך צדקיהו את פשחור בן מלכיה ואת צפניה בן מעשיה הכהן לאמור. דרוש נא ועדנו את אדוני, כי נבוכדרצר מלך בבל נלחם עלינו. אולי יעשה אדוני אותנו ככל נפלאותיו, ויעלה מעלינו. ויאמר ירמיהו עליהם, כה תאמרון אל צדקיהו, כה אמר אדוני אלוהי ישראל, הנני מסב את כלי המלחמה אשר בידיכם, אשר אתם נלחמים בם, את מלך בבל ואת הכסדים הצרים עליכם מחוץ לחומה, ואספתי אותם אל תוך העיר הזאת, ונלחמתי אני איתכם ביד נטויה ובזרוע חזקה, ובאף ובחמה ובקצף גדול, והכיתי את יושבי העיר הזאת ואת האדם ואת הבהמה בדבר גדול ימותו. ואחריכן נאום אדוני, אתן את צדקיהו מלך יהודה ואת עבדיו ואת העם ואת הנשארים בעיר הזאת מן הדבר, מן החרב ומן הרעב ביד נבוכדרצר מלך בבל וביד אויביהם וביד מבקשי נפשם, והיקם לפי חרב, לא יחוס עליהם ולא יחמול ולא ירחם. ואל העם הזה תאמר, כה אמר אדוני, הנני נותן לפניכם את דרך החיים ואת דרך המוות. היושב בעיר הזאת ימות בחרב וברעב ובדבר, והיוצא ונפל על הכסדים הצרים עליכם וחיה, והייתה לו נפשו לשלל. כי שמתי פני בעיר הזאת לרעה ולא לטובה, נאום אדוני, ביד מלך בבל תינתן ושרפה באש. ולבית מלך יהודה שמעו דבר אדוני. בית דוד, כה אמר אדוני, דינו לבוקר משפט, והצילו גזול מיד עושק. פן תצא אש חמתי ובערה ואין מכבה מפני רוע מעלה לכם. הנני אלייך יושבת העמק צור המישור, נאום אדוני, האומרים, מי יחת עלינו ומי יבוא במעונותינו? ופקדתי עליכם כפרי מעלה לכם, נאום אדוני, והצדתי אש ביערה ואכלה כל סביביה.